בחודשים האחרונים התנהלה במחלק פשיעה מקוונת במחוז תל אביב פרשייה בגין הפצה וסחר של תכנים מיניים ברשת הטלגרם של נשים ישראליות, ביניהן קטינות תמורת תשלום. החקירה החלה לפני מספר חודשים. השיטה של הפרשה בגין פעילות סמויה של מחלק פשיעה מקוונת ברשת הטלגרם ואיתור אותם עברייני רשת. מדובר במספר קבוצות טלגרם וכלמעלה מ-250 קורבנות. הגילאים של אותם נשים ונערות שהופצו נעים מגיל 14 ועד שנות ה-30 המאוחרות. חלקן יודעות שהן הופצו וחלקן לא יודעות שהן הופצו. בשלב הבא אנחנו מקווים לפנות לאותן קורבנות על מנת שיגיעו לתת עדות בגין אותן הפצות. בתום החקירה הסמויה נעצר חשוד, נעצר בחור תושב הדרום. עם מעצרו ולאחר חקירה יובא לאחת מעצר ולהמשך החקירה. משטרת ישראל תמשיך ותפעל כנגד אותם עברייני רשת ותפעל בכל הכוח במטרה להעמידם לדין.